את עד הסוף. מניח. אני הבנתי את המצב הזה. זה פשוט זה ראית? ידעתי שאתה לא ידעתי. עכשיו תראי. אני הבנתי בהרצאה הקודמת שאתה הלכת, כאילו עם הסבל הלכת, כאילו הסברת שהולכים עם הסבל עד הסוף, ואז הרצונות משתווה, ואז זה כאילו מתהפך. משהו כזה, כן. אבל אני שמתי לב שנגיד, בקשר, נגיד אם אני חוקרת דברים, מיד אני מגיעה שזה לא משנה, אני לא יכולה ללכת עד הסוף, כי זה מיד מגיע ללא משנה. את תלכי, את תלכי עד הסוף עם מה שנראה לך אמיתי. את לא צריכה להגיע למשהו מוגדר. את צריכה, את רוצה משהו מאוד, את רוצה להגדיר משהו? את כן, כן, רוצה להגדיר. תגדירי להגיע למשהו שאתה פתוחה בו ב-100%. זהו. את רוצה להגדיר לאיפה את צריכה להגיע? את צריכה להגיע למשהו כלשהו. לא, אתה מגדיר, הלכת עד הסוף. עד הסוף, זה... עד הסוף עם האמת שלך. תלכי עד הסוף עם האמת שלך. תביא את עצמך למצב שלא יהיה לך יותר ספקות. על משהו, לא אכפת לי על מה. קחי משהו שאת חושבת שהוא נכון. ותבדקי, האם אני בטוחה שהוא נכון, האם יש לי ספקות או לא. כי אם יש לי ספקות, זה אומר שאני לא אמיתית עם עצמי עד הסוף. כי יש בתוכי משהו שאומר, אולי זה לא צודקת, אולי לא צודקת, אולי לא צודקת. תהיה נאמנה לעצמך, כאילו כשאת אומרת משהו, שאת באמת תחשבי שהוא נכון. מה הבנת? מה שאני מפתיבה שאני נגיד אקח משהו ויבדוק אותו וינסה לראות אם אני באמת בטוחה בו עד הסוף. כן, עכשיו איך תדעי אם את בטוחה בו עד הסוף? לא יודע. מאוד פשוט. אם את שואלת עצמך אם אני בטוחה בו עד הסוף, אז את לא בטוחה בו עד הסוף. אם יש שאלה, האם אני בטוחה בו? אז את לא בטוחה בו עד הסוף. אם בטוחה בו עד הסוף, אפילו לא הייתה לך שאלה אם אני בטוחה בו. רגע, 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 זה קודם כל דבר ראשון. דבר שני, כל דבר שאת יכולה לחשוב על ההפך שלו, כל דבר שאת יכולה לחשוב על ההיפוך, זה אומר שאת לא פתוחה בו עד הסוף. מה הכוונה? דוגמה, יש משהו ש... כל דבר שאת יכולה לחשוב על ההפך שלו, זה אומר שאת לא פתוחה בו עד הסוף. לדוגמה, יש משהו שאת חושבת שהוא טוב בעולם? נגיד כאבים, יש לך כאבי גב, דוגמה. חושבת שזה רע? נגיד, כן. עכשיו, את יכולה לחשוב שאולי זה טוב? אולי, כן. יפה, זאת אומרת שאת לא בטוחה שזה רע. יפה, עכשיו, כשאת אומרת לעצמך, נגיד שכואב לך גב, את אומרת, איזה רע זה, איזה רע זה. משקרת, את בטוחה שזה רע? אולי זה טוב. זה הדוגמה. קחי דבר, במה את הכי בטוחה? בזה שכאבי גב זה רע, נכון? בזה את יותר בטוחה מכל דבר אחר, לא? זה הדבר שהכי דומיננטי אצלך. אני שכואב לי הגב, אני לא מוכנה בשום פנים באופן. יפה, זה אומר ששם את נאחזת, חזק. אני לא מוכנה שיכאב לי הגב. אם כואב לי הגב, זה רע. למה? כי נראה לך שכאבי גב זה כל כך גרוע מאיזה סיבות. עכשיו, זה אומר, למה אני חושבת שכאבי גב זה רע? למה? אני לא אומר שזה לא רע. אני לא אומר שזה טוב, אני אומר שאת צריכה לבדוק למה אני חושבת שזה רע. האם באמת זה רע? אולי זה טוב, אולי זה הכי טוב, אולי זה רק טוב, אולי זה גם טוב וגם רע, אולי זה שניהם. עכשיו, כל תשובה שקופצת לך, אני בטוחה בזה? אולי זה לא נכון? אולי חסר משהו? אולי... מה הבנת? כשניקח את הנושא שלך כאבי גב. למה אותו? כי זה מה שמציק לי. יפה, מצאנו מה מציק לו, כאבי גב. לא היה לנו. כן. ואני שם... לא, כי תמידי, אני לא מציג לי שום דבר, או כל בשביל... לא, כאבים, אני אמרנו, אני גרתי, אוקיי. ואני שם, ואני אנסה לראות מה עולה. שעוברות לך מחשבות. תראי, כואב לך אגב, עובדה. עובדה, יש שולחן, יש שולחן. כואב לי אגב, זה עובדה. אבל הפירוש שאומר, אני לא רוצה את הכאב גב, זה גם עובדה. אבל למה אני לא רוצה את הכאב גב? כי אני חושבת שזה רע. כי אני לא רוצה את הרע הזה. אני חושבת שאם לא יהיה לי גב, שאם לא יחב לי גב, יהיה לי טוב. ואם יחב לי גב, שאם לא יחב לי גב, יהיה לי טוב, אם יחב לי, יהיה לי רע. עכשיו, ההיגיון האנושי אומר,
שאם כואב לך אגב זה רע, ואם לא כואב לך אגב זה טוב, אבל זה בנוי כל העולם. אבל אם אתה צריך היא להטיל ספק, להגיד, אולי אם יכאב לי אגב זה טוב, אם לא יכאב לי אגב זה רע, אולי הפוך, אולי שניהם רעים, אולי שניהם טובים, זה כאילו דופק לך, השאלות האלה כאילו מזעזעות את הטוב ואת הרע. את בטוחה שזה טוב וזה רע. אבל את נותנת לזה מכות. איך נותנים מכות? שאלות. אולי לא, אולי לא, אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך, עד שבסוף אין הבדל. מה הבנת? שאני אקח את הנושא שמציג לי, אוקיי. של הכאבים, ואני אשאל אולי זה טוב שכואב, אולי זה רב שכואב, ולראות. ואם המחשבה אומרת לך זה רע, את תמיד שואלת למה? אני מוכנה לקבל שזה רע, אבל למה זה רע? לא מוכנה להאמין שזה רע. אני מוכנה לקבל שזה רע, אבל למה זה רע? אני רוצה להבין למה זה רע, לעצמך את אומרת, אני לא מתווכחת, נגיד שהמחשבה אומרת לך, אבל זה רע, אבל זה רע, איך את מעיזה להגיד שזה לא רע? את אומרת, אני לא מעיזה להגיד שזה לא רע, אני קודם כל אומרת, אולי זה לא רע, וגם אם זה רע, אני רק רוצה להבין למה זה רע. לא, אני לא מתווכחת אם זה רע או לא רע, מוכנה גם לקבל שזה רע, אבל למה זה רע? למה? אולי זה לא רע. מבינה? תסבירי. רק רגע, זה עדיף לעשות את זה בזמן אמת, בזמן של כאבים, או שזה לא משנה? עדיף לעשות את זה גם וגם וגם. אוקיי. לשאול למה, אם אני מקבל תשובה, לשאול למה זה... התשובות שואלות היא למה, ולהפוך. כן, ואם נגיד בא לך מחשבה ואומרת לך, איך את מעיזה להגיד שזה לא רע? מה את אומרת? שאולי זה לא רע, מה את אומרת? אחרי זאת המחשבה שאומרת לך, איך את יכולה בכלל לחשוב שזה לא רע? מה, את לא מבינה שזה רע? שתוכיח לי שזה רע. אז תגידי, אני מוכנה לקבל שזה רע, אני אבל רוצה להבין למה זה כל כך רע, למה? לאיזה סיבה? מה, הכאב עצמו הוא רע? מה רע? נגיד שכאב לך אגב, מה זה כאב גם? שהשרירים במצב מסוים. התחושה. דוגמה, מה זה כאב גם? שהאטומים של הגוף בצורה אחרת. זה עצבים משהו? עצבים, מה זה עצבים? האטומים. את אומרת, מה רע? זה שזה ככה זה רע? ואם נגיד אגב שלא כואב, זה גם רע? למה? למה? פחות, נכון? למה לא? אבל אם כאב גם זה רע, אז למה רק שהגב שלי כואב זה רע? מה באמת רע פה? הכאב גב? מה רע פה? זה שזה כואב? זה שזה כואב בגב? זה שזה גורם לי לא לעבוד? זה שזה גורם לי לנוח? זה שזה גורם לי שאני לא יכולה לטייל? מה רע פה? מה רע? זה שיש לי גוף. נגיד, אני... לא, שהמחשבה אומרת לך, זה שהוא קורא לך אגב זה רע. אבל למה אני חושבת שזה רע? למה? מאיזה סיבה? כי עצם זה שיש כאב זה רע? מה רע בכאב? כאב לא. הגוף עצמו, ההתנגשות של כאילו, יש פה איזה כאילו אינטראקציה בין משהו למשהו. בואי ניקח את זה קדימה. לא? מה? לא? לא קשור, אני קצת בואי נחדד את זה יותר. חכי רגע, בואי נחדד את זה. למה זה רע? את מבינה מה אני שואל? כן, אני לא יודעת איזה תשובות יעלו לי. אז אני אתן לך את התשובה. תשמע שאת תשובה שתקפוץ לך בסוף. למה זה רע? כי אני לא רוצה את זה. זה הסיבה שזה רע. זה לא בגלל שזה רע. אין שום דבר רע בכאבי גב. מה שזה רע לי כל כך מהכאבי גב, זה לא בגלל שכאבי גב זה רע. זה בגלל שאני לא רוצה את הכאבי גב. זאת אומרת שלמה רע לי? לא כי יש לי כאבי גב, אלא כי אני לא רוצה את הכאבי גב. מה הבנת עד כאן? אבל כולם לא רוצים את זה. אין בן אדם אחד בעולם שיגיד כן, אני רוצה כאבי גב. יש. מה אכפת לך מאחרים? מה זה קשור עליך בכלל? תתעסקי בעצמך, אל תתעסקי באחרים. עכשיו בוא נתקדם. כן. הסיבה שאני לא רוצה, שכואב לי, זה בגלל שאני לא רוצה את הכאב, בגלל הכאב עצמך. עכשיו, איך תהיה מפוקסת על זה? על ידי השאלות, שהשאלות, למה זה רע? זה באמת רע? זה לא רע? רגע, עכשיו אני מבינה שזה רע לא בגלל שכאבי גב זה רע. כאבי גב זה לא טוב ולא רע. הסיבה שזה כל כך רע לי זה לא בגלל שזה כואב. בגלל שאני לא רוצה את זה. מה הבנת? שאני לא רוצה את הכאב.
שהסיבה שהכאב גב כאילו מציק לי, זה בגלל שאני לא רוצה אותו. ולא בגלל מה? לא בגלל הכאב. זה לא בגלל שכאב גב. יכול להיות שלא יחב לך גב, יהיה לך רע מזה שלא יחב לך גב, הכל יכול להיות. עכשיו, אז קודם כל את מבינה שרע לך, לא בגלל הכאב גב, אבל שאת לא רוצה את הכאב גב, אוקיי? ואז השאלה הבאה מתבקשת, ולמה אני לא רוצה? ולמה אני לא רוצה את זה? מאיזה סיבה? האם באמת אני צריכה לרצות את זה? הרצון שלי בשליטתי? למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? אל תגידי עוד פעם, כי זה כואב. אמרנו שהבעיה לא בזה שזה כואב. כי אני לא רוצה. כי הכואב כבר שכחנו. זה רע לי כי אני לא רוצה. אבל למה אני לא רוצה? אז מה אם זה כואב? אבל למה אני לא רוצה את זה? מה אחד מה אמרתי עכשיו? לא, אני אגיד לך, אני אשאלתי את זה, אני לא יודעת, אין לי תשובה. אני לא יודעת למה אוקיי. אני לא רוצה. לא, אז למה? אוקיי. אני לא יודעת. מקובל. זאת אומרת שרע לך. אוקיי, עכשיו נגיד כואב לך גם. אני רע לך מזה. כן. אני אשאל מזה רע. עכשיו, למה רע לך? כי אני לא רוצה את הכאב. יפה. ולמה את לא רוצה את הכאב? כי אני לא יודעת. לא יודעת, אוקיי. אבל את יודעת שזה לא בגלל שכואב לך גם. מסכימה איתי? כאילו, את לפחות מבינה... לא, את לפחות מבינה שזה לא בגלל שהאדם כואב. כי אם את אומרת, רע לי כי כואב לי הגב, את אומרת, איזה יום רע היה לי היום, לעצמך. מה קרה רע? כאב לי הגב, אז את משקרת, זה לא בגלל שהאדם כאב לך. זה בגלל שקרה משהו שלא רצית אותו. זה בכלל לא קודשם. למה לא רצית אותו? לא יודעת. שאלה אחרת. אבל אל תגידי... רע לי כי כואב לי אדם. זה לא קשור לכאב גם. רע לי כי היה משהו שלא רציתי אותו. מה את מבינה? שרע לי, בגלל שאני לא רוצה את ה... לא רוצה... לא, זה ברור, אבל מה אמרתי? שאם... איפה הטעות? אני חושבת שרע לי בגלל הכאב גם. אבל למעשה רע לי בגלל שאני לא רוצה משהו. את מבינה את זה? אני יכולה להגיד את זה בשכל. אוקיי, אבל... אבל לא יודעת אם אני חיה את זה ביום-יום. אז תחי את זה ביום-יום. עכשיו איך תחי את זה ביום-יום? על איזה שאלות. אם רע לך, למה רע לי? למה לא רוצה את זה? למה רע לי? למה לא רוצה את זה? זה מוביל אותך להכיר בכך שרע לך רק בגלל שאת לא רוצה את זה ולא בגלל הכאב עצמו. אז מה זה עוזר לי? מה זה עוזר לי? שקודם כל שאת מבינה את האמת, שאת יודעת שהבעיה לא בכאב עולם. שהבעיה בזה שאת לא רוצה את זה. קודם כל שתביני, מה האמת? אולי לא רוצה... אני רוצה לדעת מה האמת. אולי לא רוצה... זה לא עוזר לך. סתם, זה עוזר לך להבין יותר טוב מה הבעיה. קודם כל תביני בכלל מה הבעיה. הבעיה לא בכאב גב, הבעיה בזה שאני לא רוצה להגיע אליו. קודם כל, שבראש שלך... ואני גם לא יודעת למה אני לא רוצה. אז אני מגיעה ללא רוצה. את לא יודעת למה את לא רוצה, כי את לא מחפשת מספיק למה את רוצה.